השבוע מציינים את שבוע המודעות לנושא המוגבלויות. לירון יעקב סובל משיתוק מוחין ויכול היה לשבת בבית ולחיות מקצבה. אבל לירון לא רק בחר בחיים, הוא גם בחר במסלול מיוחד שבו הוא מסייע לבעלי צרכים מיוחדים להשתלב בחברה ובמקומות עבודה. שלום ללירון יעקב. שלום, שלום. בוא ספר לנו קצת איך אתה לקחת את המוגבלות האישית שלך והפכת אותה למשהו שהוא פורץ דרך בצורה מרגשת. אז אני אספר, הכל התחיל לפני 8 שנים בערך שהכנתי לעשות סרט על החיים שלי. סרט עלילתי שמשקף פרק מסוים מהחיים שלי, מהסיטואציות החברתיות הלא נעימות שאני עברתי. ושהיה את הסרט, היה מוצלח, הייתה הקרנה חגיגית, למעלה מ-750 איש הגיעו. אז עד אחרי הסרט חשבתי בעצם איך אני יכול להפיק את המיטב מהסרט הזה, ופשוט בא לי הרעיון בעזרת אנשים טובים וחברים שלי. להתחיל ליצור סדנאות והרצאות יחד עם הסרט, ומאז ועד היום כבר 8 שנים זה הולך לי מצוין, ואני מעביר סדנאות בנושא הגדרה מחודשת של השונה. אני מעביר את הסדנאות אני מעביר את הסדנאות למגוון רחב של אוכלוסיות, אם זה ילדים, בני נוער, מנהלים. לירון, אני רוצה לשאול אותך, אתה מרגיש שהחברה הישראלית, שאנחנו קצת משתפרים משנה לשנה ביחס שלנו אליכם, לבעלי המוגבלויות, או שאנחנו עדיין נשארים מאחור, חשוכים, לא נותנים הזדמנות לאנשים עם צרכים מיוחדים, לא מקבלים אתכם כשווים בני שווים? ללא ספק, אני חושב שבשנים האחרונות, לפחות ב3-4 שנים האחרונות, שיש התקדמות רחבה של החברה, זה בקבלה, ברגישות, בנתינה ובהכלה שאנשים עם צרכים מיוחדים. כן. אבל יחד עם זאת, אני חושב שיש עוד מלא מלא עבודה בעצם לנו כבני אדם לחברה הישראלית, לקבל ולהכיל. אני חושב שהתחום הכי חזק זה יותר ויותר שילוב של אנשים עם צרכים מיוחדים בעולם העבודה. כשאנשים צופים בך עכשיו על המסך, בעיקר אנשים שיכולים לקחת לעסק שלהם כמה עובדים, גם אם יש להם מגבלה כזו או אחרת, מה הדבר שהכי היית רוצה להגיד להם? הדבר הראשון שהייתי רוצה להגיד, קודם כל להסתכל לאותם אנשים בגובה העיניים. אנחנו בני אדם לכל דבר, אנחנו, יש לנו יכולות, יש לנו אישיות, יש לנו איכויות, ואנחנו יכולים לתת את אותו שירות בדיוק כמו כל אחד ואחד, ולנסות באמת להתנתק מהחיצוניות ומהשטחיות. כן. ולהיכנס יותר פנימה לעומק של האדם ולגלות איזה בן אדם הוא, ולשפוט את המנה לפי היכולות שלו, ולא לפי המוגבלות שלו או החיצוניות שלו. בעיקר, תרשה לי להוסיף, לא לפחד מלהעסיק אנשים עם צרכים מיוחדים. אני חושב שאתם מביאים תוספת עצומה למקום העבודה, גם מקצועית, גם חברתית. אני חושב שלא לפחד ולאפשר. כן, כיוון שאתם מביאים, אגב, אתם מביאים איתכם הרבה מאוד מוטיבציה. ולאפשר ולתת הזדמנויות, כי אנחנו בדיוק כמו כולם. בהחלט. לירון יעקב, אני מקווה שבעתיד לא נצטרך לשוחח על העלאת המודעות, אלא לקבל את המודעות כמובנת מאליה. אני רוצה להודות לך. תודה רבה לך. אני גם מקווה. אני מקווה מאוד שעוד 10 שנים נהיה במקום אחר לגמרי.